אבא סמואלוב, מעצבת פנים ובעלים של סטודיו לעיצוב בתי יוקרה ודירות להשקעה. תוכלו לראות איך החיבור עם הלקוח יוצר את העיצוב הייחודי. מתחילים. אבא סמואלוב, אני מעצבת פנים, אוהבת את מה שאני עושה. הרקע הזה בעצם יקבל כל צבע בשמחה. מוסך הבוטיק לאופנועי BMW, פרויקט חלומי, כיפי, עם משפחה מדהימה. הדבר הזה הוא לטעמי הטוויסט של המקום הזה, שהוא בכל מקרה מלא טוויסטים. אני עובדת עם אילון וקובי. לקחנו את העמוד הזה שעמד פה באמצע בין לבין, והפכנו אותו לאובייקט. זה מעולה, זה מעולה. הם מאוד התרשמו אגב מהפרטים. התחלתי את השנה 13 שלי בדיזיין. הנה, אני שמה את המיטה הכי טובה, הכי נוחה שיש לך בחנות. יש לי פה דירה בהרצליה, תושבי חוץ, שאני רוצה בשבילה בעצם כמעט הכל לבית. יש מידות, יש צבעים. כי בכל בית צריך את הוואו שלו.